כתב הבן איש חי בשנה ראשונה פרשת וישב, ומנהגנו להדליק שמן למאור לכבוד נשמת רבי מאיר בעל הנס, זכותו תגן בעדנו ביום ראש חודש טבת. רבי חיים פלאצ'י כותב בספר שלו מועד לכל חי חודש כסלו בסימן זך סעיף עין וב, ראוי לכל בר ישראל שבימי חנוכה ובפרט ביום ראש חודש טבת יתנדב לקופת התן האלוקי רבי מאיר בעל הנס, והוא דבר גדול בימים האלה לעשות כן, ויראה פועל השם מפלאות תמים דעים. עוד כותב הרב פלאצ'י, וכן נהגו להדליק נר בראש חודש טבת לכבוד נשמת אברהם אבינו עליו השלום, שזה יום הפטירה שלו, שתיקבר בשיבה טובה, זה ראשי תיבות טבת, בסופי תיבות של תיקבר בשיבה טובה, זה ראש ה-ה, שזה אומר ראש החודש יסתלק. מי יסתלק? אברהם אבינו עליו השלום. ולכן רבותיי, להדליק בערב ראש חודש טבת או ביום ראש חודש טבת שני נרות, נר אחד לעילוי נשמתו של רבי מאיר בעל הנס, ונר נוסף לעילוי נשמתו של אברהם אבינו עליו השלום, שזכותו תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.